ערב טוב ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו היום נדבר על זהות יהודית. מה זה זהות יהודית? רוב האנשים בישראל, רובם ככולם, מעוניינים בזהות יהודית. יש כאלה לא רוצים, יגידו לך לא רוצים קיצוניות, אבל כן אוהבים מסורת, שמירת מצוות, חגים, ברית מילה, יום כיפור. הרוב המוחלט של עם ישראל צם, ברית מילה, הרוב המוחלט של עם ישראל עושה, לא אוכלים חמץ בפסח. ובעצם, ידידיי ואהוביי, כשאדם בעניינים של תורה ויהדות לא באמת שומר כמו שצריך, הוא בבעיה. למה? כי אם יש לך שתי כוחות, כוח הטוב וכוח הרע, את כוח הטוב אתה לא מטפח כמו כוח הרע, אוטומטית כוח הרע מפיל, הורס, משמיד את כוח הטוב. זה הנקודה. דוגמה. סבא וסבתא של כל אחד ואחד מכם. אתם בוודאי זוכרים, אני מאמין שאתם זוכרים אותם, כמה הם היו מחוברים למסורת, ולאו דווקא בגלל שהיה להם כיפה. יש כאלה שלא סבא וסבתא שלהם, אבל תיקח עוד דור אחורה. ועוד דור אחורה. היה להם את הקשר למסורת. אני לא מדבר על כאלו שמתבוללים באירופה, שכבר צערנו כבר מאות שנים בהתבוללות. רוב ככל עם ישראל. ובעצם כשהם באו והביאו את הילדים, שהם בעצם ההורים שלכם. ההורים לפעמים בדרגה פחותה. מההורים, סבא וסבתא צדיקים, הרבה פעמים אתה שומע, כן, סבא שלי היה צדיק, סבתא שלי הייתה צדיקה, ומה עם אבא ואמא שלך? פחות. ואתה עוד יותר פחות. אז מה יהיה עם הבן שלך? מה יהיה עם הנכד שלך? מה יהיה עם הנין שלך? כמה אתה תתרחק וכמה אתה תגיע לידי מצב נורא, וכמה יתרחקו הצאצאים שלך? עוד יותר ידידיי ואהוביי. בארצות הברית עשו בדיקה, אחרי כמה דורות התבוללו, אם זה אנשים שהם מודרני אורתודוקס, אורתודוקסים, רפורמים, קונסרבטיבים, ראו שכמה שההתחלה, זאת אומרת רפורמים, קונסרבטיבים, האופרמים במיוחד, בבעיה, זאת אומרת מבחינה רוחנית, הצאצאים משתמדים לחלוטין. לא יישאר מהם זכר יהודי אחרי כמה דורות. אז בעצם אדם שרוצה קצת מסורת, קצת עניינים, כן, פסח, ראש השנה, תקיעת שופר, דברים נחמדים, זה לא מספיק בשביל לבוא ולהיחשב כאדם מספיק חזק שיכול להילחם עם כל התומעה שיש בחוץ, עם כל המיסיונרים, עם כל הפעילות הנוראה, שאנחנו היום נבוא ונסקר לכם כמה דברים שהביאו לי. הדף הזה בעצם יצא מטעם מפלגת נועם. אני לא חבר במפלגה, אני לא מכיר את המפלגה, לא יודע מי האנשים. אבל הם באו ומדברים על זהות יהודית. זאת אומרת, לא מדברים על להיות חרדים, לא מדברים על מדינת הלכה. מדברים על זהות יהודית, והם באו והציגו כמה וכמה דברים שאפשר לבוא ולבדוק אותם, זה דברים מפורסמים, על המצב של הזהות היהודית כאן בארץ. רק תזכרו מה קרה בפסח האחרון, כששר הבריאות היה איזה עציץ אחד, ששום דבר ביהדות לא עניין אותו, ואותו עציץ החליט לשנות את הסטטוס קוו. כן, בבתי חולים, להכניס חמץ, הוראה של שר הבריאות וכו' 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 וכו'. ובעצם, הרבה אנשים לא כל כך מבינים מה זה זהות יהודית. ואני אגלה לכם משהו. אפילו אנשים שמחזיקים שהם הרבה יותר יהודים מאחרים, הם באמת רחוקים. תומי לפיד, אבא של יאיר לפיד, אמר שאם ירד, כך הוא אמר בראיון בטלוויזיה, אם ירד משה רבנו מן השמיים וישאלו אותו מי יותר יהודי, הרב עובדיה או אני, להבדיל בין התמה לבין התאור, קדוש השם הרב עובדיה או התמה הזה, תומי לפיד, הוא יגיד שאני. הבן שלו לא הלך רחוק ממנו. איך שפעם מישהו אמר, תגיד איזה מילה טובה על יאיר לפיד. אמרו שהוא עושה את רצונו של אביו שבשמיים. אביו תומי. סיפר ביום השואה
לילדים בבית ספר, עשה להם זיכרון בסלון, לא בסלון שלו, אלא בבית ספר שלהם. והוא בא וסיפר על הבר מצווה של אבא שלו, שם, באחת המחנות, בעת מלחמת העולם השנייה. והוא בא וסיפר שהיה רעב, היה מחסור, בקושי האימא, זאת אומרת, סבתא של יאיר, אימא של תומי, יכלה לעשות משהו. היה לה איזה בוסם מיוחד של הגברות, הנשים החשובות שהיו אז, במערה, בחדר, בקוך, הקטן שהתחבו, היא באה ושברה את זה על הרצפה. אמר לה, אימא, למה? אז היא אמרה לו, היום זה הבר מצווה שלך, תומי, ולפחות שמסריח לא יהיה לך בבר מצווה. זהו. ואז בסדר, סיפור נחמד, יפה, אפשר לכתוב אותו, לספר אותו, אבל הוא הוסיף עוד משפט אחד שהרס את הכל. והוא אמר, בבר מצווה הזאת לא היה תפילין, לא היה תלית, לא היה, אבל זו הבר מצווה הכי יהודית שהייתה. אם תאמר שהבר מצווה הזאת הכי יהודית הייתה בזה, שמתחבים פה יהודים כי רוצים לרצוח אותם על עצם יהדותם, שזה הסיבה, ובגלל זה אמרת בר מצווה יהודית. אז זה לא בגלל שהיא שברה את הבוסם. ואם בגלל שהיא שברה את הבוסם, בגלל זה אמרת אדוני יאיר, שזה הבר מצווה היהודית, במה זה יהודי? ובכן, ידידיי ואהוביי, הנקודה הזאת שהרבה אנשים לא מבינים אפילו מה זה יהודי. לא מבינים מה זה יהדות. שאלת מי הוא יהודי כבר עלתה. בקום המדינה, בן גוריון, שלח לרבנים, מי יהודי? מי זה יהודי? אנשים לא יודעים, תשאל בחוץ, מה זה יהודי? ולכן רוצים לבוא הרבה אנשים שמחוברים למסורת, אם הם לא יבואו וילמדו על יהדות, הם לא יבואו וילמדו וישפיעו על הבנים שלהם, על הבנות שלהם שהתנהגו כיהודים. ידעתם למשל הלכה שבטוח רוב מהצופים שלנו לא יודעים. הרמב״ם והשולחן ערוך פוסקים, אדם שלא שומר שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. מה, אני גוי, מה פתאום, הרי שמה ברוסיה קראו לי ז'יד, ובסדר, קראו לך ז'יד. אבל מבחינה תורנית מותר אפילו להלוות לו בריבית. אסור להלוות בריבית לגוי, ליהודים. מחלל שבת מותר. זאת אומרת, אנשים בכלל לא מבינים. אז הנושא הזה של הזהות היהודית שרוצים לבוא ולקשר ולחזק, וזה לא מספיק רק בלעשות קידוש ואחר כך לנסוע בשבת. זה לא מספיק רק בחגים. כי יש, לא רק מכיוון שהתורה מצווה שאסור לחלל שבת. אלא אם אתה לא תעשה את זה, הילדים שלך כבר יכולים להתחתן עם ערביות, הבנות שלך יכולים להתחתן עם ערבים, עם נוצרים, עם נוצריות. לא יודע, פתאום יש לך רוצה ללכת לתאילנד. ואני אתן לכם פה סקירה קצרה מהדף שלפניי, כמו שאמרתי. בשקט בשקט מחליפים את הזהות היהודית, דוגמאות מתוך העשייה של ארגוני הפורגרס למחיקת הזהות היהודית. יש ארגונים שהם, המטרה שלהם למחוק את הזהות היהודית. זאת אומרת, יש זהות יהודית, ציבורית, סממנים וכו', כל מיני דברים, קידוש, חגים. בוא נמחק. למה? כי הם יודעים שזה החוט האחרון שמקשר אותם ליהדות. אז החוט אחד אתה קורת ונגמר. קרוב ל-500 בוגרים של קרן מנדל, שובצו בתפקידי מפתח במשרד החינוך. מה זה קרן מנדל? קרן שמאל מארצות הברית שראשיה מתנועה הרפורמית והקונסרבטיבית. הרפורמים והקונסרבטיביים, אין כמוהם להריסת הדת. הם גרמו להתבוללות הנוראה, הם קראו לחורבן השלם. תראו בקונטרס השואה שחיברתי, אפשר להוריד מהאתר של ארגון בעזרת השם, שהבאתי שמה שבשעה שהתחילה הרפורמה, הרבנים אמרו, הסוף של הרפורמה תביא שואה. והם צדקו. אברהם גייגר, שם רשעי מרכב, שהתחיל בכל הרפורמה לבוא ולהיות יותר מודרני, או משה מנדלסון, תהיה יהודי בביתך ואדם בצאתך, וכל הדברים הללו, ההשכלה הברלינאית, שאחר כך התפתחה יותר ונהפכה לרפורמה וכו' וכו', וכל הדברים הנוראים הללו, הם אלו שבאו והיו באוכרנו והביאו את המצב לידי התבוללות אוניברסלית, כללית, בכל רחבי אירופה.
ואותם הרפורמים עד היום לא מפסיקים לבוא ולנעוץ את ציפורניהם הטמאות בקהל הדת ישראל. 500 בוגרים משבצים אותם בתפקידי מפתח במשרד החינוך. זאת אומרת, אתה שולח את הילד שלך, רוצה שילמד קצת מסורת, חגים, חגי ישראל. לא מעניין אותם. ותכף אתם תבואו ותלמדו ותשמעו מה הם לומדים, מה הם מקבלים שם. 2,000 מנהלי בתי ספר הוכשרו בעשור האחרון במכון אבני ראשה, מכון שהוקם בין השאר על ידי הקרן לישראל החדשה. לא מקור כל כך דתי. 300 עמיתים בקהילת הבוגרים של קרן וקסנר השתלבו במגזר הציבורי. מה זה קרן וקסנר? מחזיקה באג'נדת שמאל מובהקת ובעלת זיקה לתנועה הרפורמית ולקרן החדשה. עוד פעם רפורמים. 75% מתלמידי ישראל משתמשים בספרי הלימוד של מתח. מה זה המתח הזה? ארגון שמאל שממומן בין השאר על ידי האיחוד האירופי וממשלת ארצות הברית, ומחובר בקשר הדוק לקרן החדשה לישראל. הלאה. 77 גנים משתתפים בפיילוט של גן לשוויון מגדרי. מדובר בפרויקט שמטשטש לילדים את ההבדלים בין איש ואישה ומציג להם עוד אפשרויות למשפחות. לוקחים אנשים שמסכנים, יש להם בעיה נפשית, הם נמצאים במשבר, הם במין תאווה לבוא ולעשות את הרצון התאוותני הבהמי שלהם, שעליהם התורה באה ואומרת ואת זכר לא תשכב משכבי אישה, והתורה אוסרת אפילו לגבר ללבוש כלי אישה או לאישה ללבוש כלי גבר, והם באים ועושים ניתוחים ומשנים את הכל וכו' וכו', ובאים ומפגישים אותם עם ילדים קטנים. והילד אומר, רגע, אתה גבר, אתה אישה, מה אתה? אומר, אני גבר, אבל אני אישה. איזה בלבול. רגע, הילד אומר, מה זה? מה זה? הייתם רוצים שילמדו את הילדים שלכם בגן? לא תגיד, אתה יודע מה? הוא כבר בגיל 13, 14, 15, 16. זה קטין. מביאים אותם לבית ספר. 77% 77 גנים משתתפים בפיילוט של גן לשוויון מגדרי. וזה עולה ועולה. למה? כי זה פולקלור ציבורי, חופש דת. קרן יוזמות אברהם פועלת באופן נרחב במערכת החינוך בהכשרת מורים וכן עורכת השתלמויות למפקדים בכירים במשטרה. מי זה היוזמות אברהם? ארגון שמאל יהודי ערבי שממומן במיליוני דולרים על ידי הקרן החדשה, האיחוד האירופי, ממשלת ארצות הברית ומדינות אירופיות. עוד פעם, קרן החדשה. מה יש עוד במשרד החינוך של מדינת ישראל, מדינת היהודים? כ-1,000 מורים ערבים משולבים בבתי ספר יהודים. אתה שולח את הבן שלך לבית ספר, את שולחת את הבת שלך לבית הספר, יש סיכוי שמורה ערבי יבוא וילמד. יבוא וילמד. מורה ערבי. אולי גם ישים עין על הבת שלך, אפשר לדעת. בוודאי שהביטחון האישי והכללי של ההורים, אם היו יודעים מכל הדברים הללו, היה שונה. עוד יותר, נמשיך הלאה. היום, מבחינה חוקית, אם זה תפקיד מדיני, ואפילו אם זה לא תפקיד מדיני, אתה לא יכול להפלות בין המינים. אז למה לא להכניס 1,000 מורים ערבים משולבים בבתי ספר יהודים? לא בתי ספר של החינוך הערבי. בוא נראה, תכניס בית ספר הערבי, תכניס לשם מורה יהודי. הלאה, נכנסה לתוקף רפורמת הכשרות שמחריבה את הכשרות הממלכתית על ידי פתיחת אזורי כשרות. מה זה אזורי כשרות? השגת גבול של המרא דאתרא. מרא דאתרא זה הרב של העיר, הוא זה שבעצם אחראי על מערכת הכשרות. הוא בודק שלא יכניסו פה נבלות וטרפות, חזיר, זוועות, כל מיני שקצים ורמסים שרוב הציבור השומר מסורת אמונים על זה. רוב ככל עם ישראל לא רוצה שיהיה להם חלזונות וחזיר ובשר בחלב וכו' וכו', לא רוצה. אז רב העיר, זה היה חלק מתפקידו, הוא האחריות שלו ושל משרדיו בכל עיר ועיר. כל האחריות של כל משרדיו יכולים לבוא ולעקוף את זה. מתחילת העסק של המוצר שיוצא, אם זה מאפייה, אם זה בית חרושת, אם זה מסעדה, באים ובודקים. השגת גבול, ובהמשך מתן כשרות על ידי תאגידי כשרות פרטיים אינטרסנטיים במקום הרבנות. חלק מהם
אתם יודעים כבר את האינטרסים שלהם, רוצים לבוא, הם נלחמים במערכת הרבנות, כמו למשל ארגון צוהר, ועוד כל מיני ארגונים, שידידיי ואהובה, מי שמחפש אמת, אמת, הוא יודע איפה למצוא אותה. פגיעה באברכים על ידי גזירת המעונות, גזירה של ליברמן שהנחה על מעונות תינתן רק כששני ההורים עובדים. זה עוד משהו שבעצם רוצים לבוא ולגרום, הם חושבים, שעל ידי זה שנעשה ההנחה על המעונות של מאות שקלים כל חודש, האברך שמחובר לתורה יצא, כי הוא גם צריך לעבוד. בגץ פסק שאסור לבתי החולים למנוע הכנסת חמץ, המדינה בתשובתה לעתירה לא ממש התנגדה לדרישה לאפשר הכנסת חמץ. למה להתנגד? תעשה מה בא לך, אתה רוצה לאכול חזיר, רוצה לאכול חמץ, רוצה לחלל שבת, רוצה לעשות מה שאתה רוצה. שינוי תקנת בחירת רבני ערים באופן שמקטין את כוחם של נציגי בתי הכנסת ומחזק את כוחם של הגורמים הפוליטיים בבחירת רבני העיר. זאת אומרת, הדברים הללו שבעצם רוצים שאלו שיבחרו את הרבנים זה אנשים שלא מבינים ברבנים. שמעתם כזה דבר? וזה עוד רשימה קטנה מאוד, באמת הרשימה הרבה יותר ארוכה. מה עם כל החופש הציבורי, כל המצעדים וכל העניינים הפרוצים שמנסים מפעם לפעם לבוא ולהגדיל? השנה ניסו לעשות בנתיבות, מה שלא היה אף פעם. לא שומרים על סטטוס קוו, כל פעם מנסים לבוא עוד נגיסה חדשה. מה עם הכותל? רוצים את הכותל של הרפורמים. אתם יודעים שלמשל בקבר דוד המלך כבר באו ויש קבוצות נוצריות שיש להם דריסת רגל שם מטעם המדינה. והם נכנסים ועושים שם תקסים עם הצלבים שלהם, כן, בקבר דוד. עיניהם נשואות לשם. והם באים ואין מי אומר להם מה תעשה ואין מי אומר להם מה תפעל. יש להם אישור מהמדינה. וכן הלאה והלאה והלאה, יש בלי סוף. אם בן אדם יבוא ויתבונן בדברים הללו, זה לא שאתה מוציא דיבת הארץ רע. הייתי פעם באיזה בית כנסת של הציונות הדתית בירושלים, ועמד שם אחד שהתפקח קצת. הוא גם איש ציונות הדתית. אברך, אבל באמת, אמיתי, ירא שמיים, ענב, ודיבר ואמר, הזהות היהודית בסכנה. יש בעיה בזה, ויש בעיה בזה, מערכת הכשרות וחילול השבת, ופריצות, וחיי הנישואים, ומי הוא יהודי, וכן הלאה, וכן הלאה, וכן הלאה, משרד החינוך, ומערכת החינוך. קם שם אחד, ציוני דתי, זקן. שהוא כאילו הרב של הבית כנסת, כאילו הרב הגבאי. מה אתה אומר? אתה מוציא דיברת הארץ רעה? מה יהיה עם התמימות המאוסה הזאת? תשימו לב מה קורה איתכם. אם אדם חושב שהכל יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר, ושהילדים שלו ילכו לבית ספר חילוני, חילוני, והילדים שלו יישארו נאמנים לתורה ולמצוות, הוא הוזה. למה שהילד שלך לא ילך עם גויה? הוא מצא לו איזה שוודית, מצא לו איזה הולנדית, מצא לו איזה קושית, מצא לו איזה הודית. למה לא לבוא ולקחת ולהתחתן? הבנתם? לכן אתם חייבים, ידידיי ואהוביי, לא רק אלו שבגולה, גם כאן בארץ ההתבוללות פוסה וגואה, להנחיל הערכים, שאין את זה במשרד החינוך. ואם אתה שולח את הילד שלך לבית ספר, אתה לא תוכל להנחיל לו בבית. בבית הוא ילמד ערכים. לא, החברים יותר חזקים ממך. החברה הרבה יותר חזקה מכל הורה. במיוחד ששם לא מלמדים אותם להקשיב להורים. הורה למשל, שבעצם שם את הילדים שלו במקום תורני, אז שם מלמדים כמה חשוב כיבוד הורים, כמה, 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 כמה. אז הילד יודע, צריך לבוא להקשיב להורים. אבל אם אתה, בעצם, הסיסמה, העולם שייך לצעירים, אבא ואמא פרימיטיביים, אז מה? למה שהוא ישמע לך? ילדות בנות 12, נוסעות לבד לאילת, 4 ימים. לבד, באיזה מלון. עם חברים שלהם. איפה הגענו? איפה הגענו? ואין כזה דבר, אתה לא תוכל להגיד לבת שלך אם היא נמצאת במערכת חינוך כזאת. כל החברות שלה הולכות. לכן ידידיי ואהוביי, מי שלא רוצה את החורבן הזה, חייב להתעשת על עצמו. כבר עכשיו, כבר עכשיו, אפילו אם הוא לא נשוי. אם אתה לא תשמור את עצמך בשבת, בשמירת הברית, שיעורי תורה, תתחבר לתורה, אתה תמצא את עצמך פתאום בשפל מעין כמו. כמעט בלי קשר וזיקה לדת. למה? כי הטומאה, הרשעים כים נגרש.
מה זה ים נגרש? כל הזמן, השקט לא יוכל, כל הזמן הם באים ומביאים לך, ופרסומים ממומנים, ופייסבוק, וסדרה חדשה, וסרטונים חדשים, וארץ נהדרת, וארץ לא נהדרת, והחדשות, והכתבת הזאת, והכתב הזה, והפוליטיקה הזאת, והאיזה, וחדשות 12, ו-13, ו-14, ו-15, וכו', וכו', וכו'. וכל הדברים הללו, צערנו, מבלבלים את האדם. לכן, כל מי שבאמת רוצה ודואג לעצמו, לסובביו, למשפחתו, צריך לבוא ולשמור לא רק על זהות יהודית, כי אמרנו, אם אתה שומר על זהות יהודית, אחר כך זה נשבר ובקושי נשאר משהו. הרבה יותר מהזהות יהודית. ואז נתפלל שגם הילדים והצאצאים ימשיכו הלאה בדרך הקודש. למי שיש שאלות, בבקשה. הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שעלו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל אשר יפנו ישכילו ויצליחו, יזכור לעשות כאלה וכאלה, הרדינו תורה לאדירה, אמן ואמן. ולברכה, שבכל אשר יפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, תהיו תורה לאדירה, אמן ואמן.